שלום, זה הטרקס סאמיט שלי, שקניתי פה בישראל, בפתח תקווה. לא באתי לדבר על הטרקס סאמיט, באתי לדבר על המנוע ששדרגתי לה. כמו שידוע לכם, הטיטן 775, שזה המנוע שמגיע עם הטרקס סאמיט. מנוע סביר, חזק, מעולה. שרפתי אותה מברשות, אז הייתי צריך להחליף אותו, אז החלטתי להחליף לבראשלס. זה הבקר שמגיע איתו, שאם אני ארצה יום אחד להשתמש במנוע בראשד, אז אני אוכל להשתמש בו, כי זה יעבוד. אוקיי. אני קניתי את הטרקסטאר. תיכנס בבקשה. את הטרקסטאר אצל הובי קינג הסיני. זה מנוע בראשלס. כרגע הוא עובד לי מעולה, הוא מאוד חזק. הקטנתי לו קצת הפיניון, אז הכוח שזה נותן, זה נותן כוח מעולה, והוא לא מהיר במיוחד. ואם אני רוצה ללכת למהירות, אני יכול להחליף לפיניון הישן שלי. בכל מקרה, אני רציתי להראות לכם קצת על הבקר שלו. יש לו את הבקר כאן, אתה נכנס? יש את הבקר, שהייתי צריך לחבר אותו עם עוד כמה דברים ולאלתר, כי זה לא התאים בדיוק למקום. חיברתי עם החוטים, הלחמתי, שמתי כמה שרינקים, והכל עובד כמו שצריך. אוקיי, זה המאוורר שקניתי, דרך אגב, גם מהסיני. קניתי אצלו את זה כבר, הכל ביחד, שהוא מתאים את זה. הכרטיס תכנות. זה הכרטיס תכנות שמגיע יחד עם הוא מתאים לבקר הספציפי הזה, אבל צריך לקנות אותו בנפרד, גם מהסיני. מחברים אותו דרך, פותחים פה את הקופסה, בבקר זה כבר יש הסברים ברורים ואין מקום לטעויות. אם יש בעיה, תמיד אפשר לשאול מישהו שמבין. אוקיי, הבקר מגיע עם מתג הפעלה וכיבוי, שאתם יכולים לראות שאני החלטתי לשים אותו כאן. זה מתג הפעלה וכיבוי שלא מובנה על הבקר עצמו, אלא עם חוט בנפרד. ואז זה נוח, כי אתה יכול לשים את זה במקומות יותר טובים. בהתחלה חשבתי לעשות חור בחופה, כדי שאני אוכל להכניס ולהדליק ולכבות בלי להתחיל לפתוח ולהוציא את החופה כל פעם שאני רוצה להדליק ולכבות את האוטו. אז פה זה התאים לי מאוד, שמתי את זה במקום שאני יכול להכניס את היד, להדליק ולכבות. אוקיי, אז כמו שאתם יכולים לראות, הדלקתי קודם כל את השלט. עכשיו אתם תשמעו, מתי שהוא קולט את השלט, הוא עושה צפצוף. בצפצוף השני. קלט אותו. עכשיו, השלט עובד עם זה כמובן, לא צריך להיות שום בעיות. אני יכול להחליף הילוכים, הילוך איטי, הילוך מהיר. פה יש לי מצב של דיפרנציאל נעול, שתי דיפרנציאלים נעולים, קדמי ואחורי. רק דיפרנציאל קדמי שנעול, שלא הבנתי למה עשו את זה, ודיפרנציאל פתוח, שזה כרגיל. אוקיי, אני אראה לכם עכשיו. אז כמו שצריך, זה הילוך איטי וזה קצת מרעיש כי הספור שלי קצת נחפר כי שכחתי לחזק את הפיניון. את זה כמובן עשיתי עם הפיניון היותר קטן, ככה שזה יכול להגיע למהירויות יותר גבוהות לפי הגודל פיניון שעשית. תודה רבה לכם.